כך נראתה הלילה מכוניתם של שלושה סטודנטים מאזור תל אביב, שבסך הכל רצו לצאת לשתות בירה בירושלים. בדרך הם אספו ידידה אוסטרלית שמתגוררת במעונות הסטודנטים בהר הצופים, ואז נקלעו בטעות לכפר הסמוך איסאוויה. כשהבינו שטעו, שאלו נער מקומי בן 13 איך מגיעים למרכז הבירה. הם לא ידעו שההוראות שנתן להם שלחו אותם למערב מתוכנן היטב. בזמן שהגענו ליציאה, ראינו שהם פשוט חסמו את כל היציאה עם גדרות מגולגלים ואבנים ושולחנות ו... וכיסא, המחסום מאולתר שהם עשו, וכשבאנו, כשהתקרבנו לשם, ישר שמעתי פיצוץ באוטו וכל השמשה האחורית התנפצה, הם זרקו סלע גדולה על האוטו. אז כבר הבינו הצעירים הישראלים שמדובר בלינץ' של ממש, שכלל סלעים וקרשים. הם התקשרו למשטרה וניסו להימלט, אך נתקלו במחסום נוסף, שורת מכוניות שמנעה מהם את המעבר. כל הזמן היה סרט בראש שהם יעצרו את האוטו ויעשו בנו לינץ', הם לא... היה להם מבט של רצח בעיניים, של... באנו להרוג אתכם, לא באנו לזרוק אבנים ולהפחיד אתכם, באנו לעצור את הרכב הזה ולגמור אתכם. למרבה המזל, האירוע הזה נגמר בנס וללא נפגעים. שוטרים אגב שהגיעו לאזור פיזרו את מידי האבנים, והצעירים שבו הביתה בשלום, מתקשים להקל את החוויה הקשה שעברו, אחרי שבסך הכל רצו לשתות בירה בירושלים.